עוד שגילי הזמינה אותנו לגרז שלה, אולי בקרוב, אחרי שכולם התחסנו, נוכל להתחיל להיפגש ביחד. נראה, שנצא כבר מהחורים האלה, זה למה זה באמת אי אפשר כבר. פרשת בו, זה כזה בואו, יאללה, בואו נגמור עם זה כבר. וכמו שאתם רואים, סידרתי לנו רקע פורח היום, כי נכנסנו לחודש שבט. ועוד מעט אביב מתחיל, לא רואים אבל הוא מתחיל. אז לשיעור הזה קראתי לא רק פריחות, כי אנחנו לא מדברים רק על פריחה, למרות שזה חודש שבט, אנחנו מדברים היום על מכות. יש לנו גם מכות בחיים, לא רק דברים פורחים. אז היום אנחנו בסימן של שלוש, כי זאת הפרשה השלישית של חומש שמו, וקוראים לה בו, והשם נמצא, המספר שלוש נמצא בשם הפרשה, כי גימטריה אותיות בו, ב' זה 2 וא' זה 1, וביחד 2 ועוד 1 זה 3. אז פרשת בו, פרשה השלישית של חומש שמות, ובפרשת בו נמצאות שלושת המכות האחרונות של עשרת המכות, שהוקעו על מצרים. הרבה חושך ומכת בחורות. עוד בפרשה שלנו יש על קורבן פסח, ובני ישראל בדרך לחצות את ים סוף. אז היום אנחנו שואלים, מה מייצגות עשר המכות האלה בחיים של כל אחד ואחד מאיתנו, וממה אנחנו צריכים להיזהר, מה ההוראה כאן של התורה, מה היא מלמדת אותנו. והיום בשם שינוי נתחיל בסיפור. אז רבי נחמן מברסלב, שהיה הנין של הבעל שם טוב, הוא חי בסוף ה-1700, תחילת ה-1800, והוא נהג לספר הרבה מאוד מעשיות, סיפורי מעשיות. אבל אלה לא היו סתם סיפורי מעשיות, אלא שבכל סיפור וסיפור הוא ניסה להעביר רעיונות עמוקים מאוד בחסידות, מסרים עמוקים מאוד מתוך התורה, מתוך הבנה של התורה לחיים שלנו, אבל בסיפורים שקל לנו להבין אותם. הם נשמעים פשוטים, אבל הם לא. אז הסיפור הולך ככה. פעם שודד דרכים עצר איזה שהוא נוסע, וטבע ממנו את הכסף באיומי אקדח. אז הנוסע אמר לו, אל תירא, אני אתן לך את הכסף שלי, אל תירא בי, אני רק מבקש טובה. כי אם אני אגיע הביתה בלי הכסף, אשתי גומרת עליי. היא תגיד לי שבזבזת את הכסף על הימורים ועל שתייה, היא לא תאמין לי שמישהו איים עליי באיומי אקדח וגנב לי. תעשה לי טובה, תראה לי בכובע כמה פעמים שהיא תבין ששדדו אותי. השודד אמר לו, אין לבעיה, ירה לו בכובע. אז הנוסע אומר לו, כן, אבל היא תחשוב שאני עשית חורים לבד. זה לא נראה כאילו ירו בי, זה נראה כאילו עשית חורים לבד. עשה לי טובה, אני אוריד את המעיל, תראה במעיל מקרוב, כדי שיראו גם את הסימנים של האבקת שריפה, שהיא תאמין לי שירו בי. אמר לו שודד, אין בעיה, הוריד את המעיל, ירה לו במעיל מקרוב, ירה, והנוסע רואה שנגמרו לו הכדורים לשודד. רואה שנגמרו לו הכדורים, התנפל עליו במכות, לקח לו את הכסף וברח. מה רוצה הסיפור הזה לספר לנו? נשמע סיפור סתם, כאילו, מה הביג דיל? סיפור. מה רבי נחמן מברסלב רוצה להגיד לנו? יש, היום השיעור שלי, ביססתי אותו הרבה מאוד על שיעור של רב שנקרא רב יוסף יצחק יעקובסון, או באנגלית YY ג'ייקובסון, שהוא גאון חבדי, הוא סופר, הוא מרצה, יש לו שם עולמי, הוא באמת בן אדם, תענוג להקשיב לו. והוא מסביר על הסיפור הזה, הוא אומר שזה משל לגנב הפנימי שנמצא בכל אחד ואחד מאיתנו. שהגנב הזה הוא בעצם איזושהי נטייה פנימית שיש לכל אחד, שנוטה לשפוט את עצמנו לחומרה, בצורה שלילית. וככה כמו כל גנב, היא גונבת מאיתנו, הנטייה הזאת, את האפשרות להבחין בתכונות הטובות שלנו, להבחין בתכונות היפות שלנו, להבחין בתכונות החיוביות שלנו. והגנב הזה שנמצא בתוכנו הוא מאוד מוכשר, הוא מאוד מיומן, ועד שאנחנו שמים לב שהוא גנב ושהוא מילא אותנו כבר בנטייה הלא יפה הזאת של השיפוטיות והביקורתיות, הוא כבר גנב לנו את היכולת לראות את הטוב ואת היפה שיש בכל אחד ואיתנו.
אלא שאז כשאנחנו נשארים בלי כוח יותר, כי הוא הפשיט אותנו מכל הכוחות שלנו, אז אנחנו מגלים את הכוח הפנימי שלנו כן להילחם בו. אז אנחנו מגלים שבעצם אחרי שהוא גנב לנו את הכל, נגמרה לו התחמושת. ועכשיו אנחנו יכולים לנסות להשתלט עליו. רק אחרי שהוא ירה את כל הגדרים, שנגמרה לו כל התחמושת, אנחנו פתאום רואים את החורבן שיש בתוכנו, ובעצם בהשאלה זה רק אחרי שאנחנו התמכרנו לכל ההתמכרויות שלנו, או שנכנענו לדחפים ההרסניים שלנו להרוס את עצמנו, רק אז אנחנו שמים לב שנשארנו בלי כלום, רק אז אנחנו מרגישים את הקושי, את החוסר שנשארנו איתו, ואז אנחנו מוצאים את הכוח כאילו משום מקום לקום ולהילחם ולצאת למסע של פנימי, שזה מסע של צמיחה אישית, להחזיר לנו את עצמנו. והמסר הזה הוא מאוד מתאים לחודש שבט. למה הוא מאוד מתאים לחודש שבט? מכיוון שחודש שבט זה חודש מאוד מיוחד. לכאורה הכל מת, הכל לא פורח, זה לא נראה כאילו העצים אי פעם יפרחו, הם עומדים ערומים, הם לא נראים, הם נראים מתים. אבל עכשיו בדיוק זה הזמן שמתחת לפני השטח מתחילה לרחוש פעילות שאנחנו לא יכולים לראות אותה, אבל היא מתרחשת. הצמיחה כבר מתחילה מבפנים, מהשורשים, ממעבה האדמה, מתחיל הכוח לעלות והחיוניות מתפרצת ועולה מבפנים. המון תנועה, אבל היא חבויה. היא לא מורגשת לעין, אבל היא נמצאת שם. זה שלא רואים, זה לא אומר שזה לא שם. כתוב במשנה, באחד בשבט, ראש השנה לאילן. זה כדברי שמי, בית שמי, ובית הלל אומרים בחמישה עשר בו. רש"י מפרש על האחד בשבט, הוא אומר, הועיל ויצאו רוב גשמי השנה, בגלל שרוב הגשמים של השנה נגמרו כבר, ועלה השרף באילנות, ונמצאו הפירות חונטים מעתה גמרה. מה זה אומר? הוא אומר, מכיוון שנגמרו כל הגשמים, האדמה רוויה כבר, עכשיו זה הזמן, האיתות של הטבע, לשרף, לכוח החיות הפנימי של העץ, להתחיל לשאוב את הכוחות שלו, והשרף מתחיל לעלות בתוך הגזע, לתוך הענפים של האילן, שבעצם זה אומר שהפירות מתחילים עכשיו את מה שהם יגמרו אחר כך. הכוח של הפרי מתחיל עכשיו לעלות. זאת אומרת, הוא אומר, עניינו של השרף העולה באילנות, על ידי שרף שבא באילן, לפני חנתה פירותיו, חונטים בו ונגמרים. זאת אומרת, שהשרף נכנס לתוך האילן, ובעצם עצם הכניסה שלו מהווה כבר עוד שנייה את היא בעצם מהווה את ההתחלה של הסיום. בלי השרף הזה לא יהיו פירות. זאת אומרת שהגמר של הפרי, שאנחנו נראה בסוף, מתחיל עכשיו כשלא רואים, כשהשרף מתחיל לעלות באילנות. ששרף האילן עולה ונכנס בפרי תמיד וממנו הוא גדל. זאת אומרת, הכוח של הפרי מגיע מהשרף הזה. אתם יודעים מה זה שרף? ששורטים את העץ ונוזל כזה, נוזל שקוף צמיגי כזה, זה השרף שנמצא בתוך האילן. זה כוח החיות שלו. אז אנחנו לא רואים את זה באילן, אבל זה שם. וכמו באילן, כך גם בנו עכשיו, זה הזמן שמתחיל לעלות בנו כוח מאוד גדול של שינוי, של צמיחה. כי אומרים, כי האדם עץ השדה. לא סתם אומרים, כי האדם עץ השדה. מה שקורה לעץ גם קורה לנו. היכולת לצמוח, היכולת הזאת למצוא את התמצית של הכוח הזאת בתוך תוכנו, זה עכשיו קורה. אז הכל מתאים. המכות האלה, המכות האלה שאנחנו מכים את עצמנו, הגנב הפנימי הזה שנמצא בנו, זה שאנחנו מרגישים שנשארנו בלי כלום, זה כמו החורף הזה עכשיו, שנראה כאילו הכל מת. ודווקא בזמן הזה, הכוח מתחיל לעלות. דווקא במקום הכי נמוך, דווקא במקום הכי נמוך, מגלים שיש דווקא את הכוח. כמו שצוללים עמוק לבריכה, ואז אפשר עם הרגליים לדחוף את הקרקעית ולעלות בחזרה אל פני השטח. אז עשר המכות שהנחית הקדוש ברוך הוא על המצרים במצרים, הם לא היו רק ניסים על-טבעיים שהחריבו את כל מצרים לפני מעל 3,300 שנה, אלא גם כמו כל התורה,
יש במכות האלה מסרים לכל אחד ואחד מאיתנו. התורה, כבר אמרנו, היא לא רק ספר היסטוריה, היא ספר הדרכה. תורה מלשון הוראה. אז הספר הוראות להתפתחות אנושית, ספר הוראות ליהודי, כי התורה היא תורה אלוקית, וביהודי בכל אחד יש ניצוץ אלוקי, נשמה אלוקית, ולכן אנחנו מחוברים לתורה הזאת באופן אחר לגמרי מכל אחד אחר. אבל בואו נעצור שנייה לפני שאנחנו מדברים על המכות עצמם, רגע על המספר 10. יש איזושהי משמעות למספר 10 הזה, כי אנחנו למדנו בבראשית, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בעשרה מאמרות. בעשרה מאמרות נברא העולם. מה זה אומר בעשרה מאמרות? במהלך תהליך הבריאה, בספר בראשית, 10 פעמים מופיע השורש אמר, א' מ' ר'. הקדוש ברוך הוא אמר, הוא דיבר, ובדיבור הוא ברא. ויהי אור, ויהי אור. ויהי זה, ויהי זה. כל דבר שהקדוש ברוך הוא אמר קרה. זאת אומרת, העולם נברא באמצעות הדיבור. אז הדיבור של הקדוש ברוך הוא, זה המימוש של המחשבה של הכדור, של הרעיון, של המחשבה שהייתה לו. ובאמצעות הדיבור הוא בעצם ברא יש מאין. מתוך המחשבה שלו, הוא יצר משהו שהוא ממשי שאנחנו יכולים להשתמש בו. כי הוא, מהמחשבה הוא הפך את זה לדיבור. אז הקדוש ברוך הוא דיבר, והעולם נברא. אז אני לא יודעת אם אתם בוודאי מכירות את הביטוי הזה, אברה קדברה. ואברה קדברה זה לא סתם קסם או קוס פוקוס, זה ממש בתרגום מארמית לעברית, אדבר ויהי כדבריי. זה מה שזה אומר, אברה קדברה. אדבר כדברי, אברה כדברי, אני מדבר ובורא עולם. אז, וכמובן אנחנו מודים כל יום לקדוש ברוך הוא שבטובו מחדש כל יום מעשה בראשית. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא ממשיך לקיים את העולם באמצעות דיבור לא פוסק, כל הזמן. ואת המספר 10 אנחנו פוגשים אחר כך אצל אברהם אבינו, שהוא אבי האומה שלנו. כתוב, 10 ניסיונות שבהם נתנסה אברהם אבינו, הרב לאו כותב, הם היו נקודות זיכוי מראש לבנים שלו, שהם אנחנו, אחריו. בזכות העמידה האיתנה של אברהם אבינו בעשרת הניסיונות שהוא עבר, אנחנו זכינו ל10 ניסים במצרים, שזה 10 המכות, 10 ניסים על הים, שאנחנו נגיע אליהם, או בהגדה של פסח, ו10 פעמים, אחר כך בהמשך ספר שמות ובמדבר, שעם ישראל ניסה את הקדוש ברוך הוא במדבר. הרב לאו כותב, בא אבי האומה, אברהם, מסר את נפשו בשבילם, ועמד במבחן 10 פעמים, ואברהם הכין בעצם מראש הגנה כנגד הפורענות שמגיעות, יגיעו ומגיעות לבנים על החטאים שהם נכשלים בהם. 10 הניסיונות של הבנים, הם כבר התגברו, או היכולת להתגבר עליהם מגיעה מהיכולת של אברהם אבינו שעמד בניסיונות שהוא עבר לראשונה. אז זה בעניין, ככה לצה על מזלג, בעניין המספר 10. עכשיו, בפרשת וערה שקראנו בשבוע שעבר, מופיעות 7 מתוך המכות. גם פה אנחנו יכולים, זה מרומז בשם הפרשה. שתי האותיות הראשונות של פרשת וערה, ו' וא', 6 ו-1 זה 7. אז 7 וערה זה 7 המכות הראשונות, בו 3 המכות האחרות. אז 7 המכות הראשונות, דם, צפרדע, קינים, ערוב, דבר, שכין וברד, הן קשורות לארץ ומתייחסות לדברים שקורים בארץ. כן? 3 האחרונות, הרבה חושך ומכת בכורות, אלה כולם מכות שקשורות לשמיים. אלה לא דברים ארציים, אלה דברים שבאוויר ובשמיים, שמימיים, כן? וכל קבוצה זוכה בעצם להיחתם, המכה האחרונה של כל קבוצה היא מכת הסיר, המכה הכי חזקה של הקבוצה הזאת. למשל, המכה של הברד חותמת את הקבוצה הראשונה שהייתה לנו של 7 בפרשה הקודמת. כתוב, כי בפעם הזאת אני שולח את כל מגפותיי, אשכרה מגפה, בפעם הזאת אני שולח את כל מגפותיי, ורש"י מפרש, את כל מגפותיי, למדנו מכאן שמכת
ברד שקולה, מכת בצורת שקולה כנגד כל המכות. למה? כי הברד היה ברד עם אש ביחד שקילה את כל התבואה, עשתה בצורת. ולכן הוא אומר, למדנו מכאן שמכת בצורת שקולה כנגד כל המכות. מכת בכורות של הפרשה שלנו חותמת את השלוש האחרונות. כי כתוב, כי בחוזק יד הוציא השם אתכם מזה. במקילתא דרשב"י מופיע המדרש הבא, כי בחוזק יד הוציא השם אתכם, אלו עשר המכות. מזה מלמד שמכת בכורות שקולה כנגד כולם. זאת אומרת, יש לנו שבע מכות שהאחרונה היא הקרשנדו של השבע הראשונות, ועוד שלוש מכות שהאחרונה היא קרשנדו לא רק של השלוש, אלא של כל העשר כולן, מכת בכורות. בולטת מאוד העוצמה האלוקית בפרשה שלנו בשלוש המכות האחרונות, שכולן היו בחושך, חשיכה. מכת הרבה כתוב, ויעל הרבה ויחס את עין כל הארץ ותחשך הארץ. זה חושך של מכת הרבה. מכת חושך, והיא חושך אפלה בכל ארץ מצרים. עוד פעם חושך. מכת בכורות, והיא בחצי הלילה, שזה הזמן הכי חשוך של הלילה עצמו. ושלושת המכות האלה, הרבה, חושך ומכת בכורות, כולן קשורות קשר למוות. מכת הרבה, כתוב, ויסר מעלי רק את המוות הזה, כן, זה פרו. מכת חושך, עיוור חשוב, חשוך, סליחה, עיוור חשוב כמת. זה על פי בבלי, על פי מסכת עבודה זרה. ומכת בכורות, הוא מת כל בכור. זאת אומרת, אנחנו רואים כאן שהעניין של החושך קשור עם מוות. ואנחנו לא נתייחס לדברים רק בצורה הגשמית שלהם, אלא אנחנו נחשוב עליהם גם בצורה מעט יותר רוחנית, או פסיכולוגית, או שכלית אם תרצו, שחושך איכשהו מתקשר לנו כאן למוות. אנחנו נגיע לזה אחר כך עוד הפעם, אבל רק ככה צהל מזלג בינתיים על הרעיון הזה, שבן אדם שלא רואה, לא רואה בעיניים הגשמיות שלו, אלא בן אדם שלא רואה, כן? הוא בעצם חשוב כמת. כי אם הוא לא רואה, הוא לא יכול לקדם את עצמו לשום מקום, הוא לא יכול להתקדם, הוא לא יכול ללכת לשום מקום. וראייה היא לא בהכרח בעיניים. בן אדם יכול להיות שיהיה לו עיניים תקינות לחלוטין, ועדיין הוא לא רואה את מה שהוא צריך לראות. הוא פשוט לא רואה את זה. זה כמו בעלי שהוא פותח את המקרר, והוא לא רואה את החומוס כי זה מאחורי הגבינה. הוא לא רואה, כי זה לא מקדימה. אז זה לא קשור בהכרח לעיניים, כי זה שם, העיניים רואות. אבל השכל מסרב. אז אנחנו רואים שהמבנה הזה של שבע ושלוש הוא מיוסד, הוא מעוגן בתורת הקבלה, בחסידות, שמחלקת בעצם את הכוחות לשלוש ושבע, או שבע ושלוש, איך שתרצו. שבע מיוחסות לגוף, לאדמה, דיברנו שזה קשור לאדמה, ושלוש לשמיים, שזה הראש, אוקיי? והכוחות האלה, יש להם שמות של מעבר, כאילו בקבלה יש להם שמות אחרים, אחרות, שמות אחרים. לשלושת המכות, או לשלושת הכוחות שנמצאים בשמיים, בראש, קוראים חוכמה, בינה ודעת, והם כנגד שלושת הספירות של חוכמה, בינה ודעת, ולשבע הכוחות האחרים שנמצאים בגוף, שהם כנגד שבע הספירות התחתונות, קוראים חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד ומלכות. אוקיי? אז המוח בשמיים, חוכמה, בינה ודעת, וכל השאר נמצאים בגוף. אחר כך נקשר את זה. אז בעצם אנחנו מבינים שהעשר האלה, עשר הכוחות האלה, או איך שזה נקרא, עשר הספירות האלה, הם בעצם כוחות אנרגטיים אנושיים שלנו, שהם מקבילים ומקבלים את החיות שלהם מעשר הכוחות האלה, שהקדוש ברוך הוא מביא את עצמו לידי ביטוי בעולם הרוחני. אוקיי? אתם מבינים מה אני אומרת? זה ברור לכולם, תעשו לי כן עם הראש. אוקיי. אז עשר הכוחות האלה, עשר כוחות הנפש האלה שלנו, הם גם עשר אפיונים, עשר תכונות.
שלוש העליונות, כמו שאמרנו, קשורות לראש, לשכל, לחוכמה, לתהליכים קוגניטיביים של הנשמה, ושבע התחתונות הם האישיות הרגשית של הנשמה שלנו. עכשיו, הרב יעקובסון הביא טבלה שבה הוא מופיע, מביא את עשר הספירות כנגד עשר המכות, ואומר כל ספירה וכל מכה מה הביטוי הקוגניטיבי או הרגשי שלה לפי הקבלה. אז אני אקריא לכם את הטבלה ואחר כך אנחנו גם נפרט את זה בהמשך, אז אל תנסו לזכור את זה בעל פה, אני רק מקריאה לכם. אז הראשונה היא כתר שנמצאת מעל, וזה העל מודע, זה הביטוי הקוגניטיבי שלה, ובהשוואה למכות מצרים, זאת מכת מצרים, מכת בכורות. הבאה זה חוכמה, שזה הביטוי של הקוגניטיבי, זה תפיסה, היכולת לתפוס רעיון, והביטוי שלה במכת מצרים הוא חושך. זה מה שאמרתי שאפשר לא לראות, כן? אם אנחנו לוקחים את זה למקום שלילי. הספירה הבאה היא בינה, תבונה, כן? אינטליגנציה. המכה זה מכת הרבה. חסד, זאת אהבה, זה הביטוי הרגשי של אהבה. המכה זה מכת ברד. הספירת גבורה, הביטוי שלה הרגשי הוא דחייה. והמכה, מכת מצרים, משכין. תפארת, ספירת התפארת באה לידי ביטוי בצורה של חמלה, ומכת מצרים המקבילה לה היא דבר. ספירת הנצח, הביטוי שלה הוא ביטוי של אמביציה, והמכה היא מכת ערוב. ספירת ההוד, הביטוי שלה הוא קניעות, והמכה של מכת מצרים זה קינים. ספירת היסוד זה היכולת, הביטוי שלה זה היכולת ליצור קשר עם אנשים אחרים, והמכה זאת מכת צפרדע. ואחרונה, ספירת המלכות, שהביטוי שלה הוא ביטחון, והיא באה לידי ביטוי במכת דם. אנחנו רואים, לפי מה שהקראתי עכשיו, שאנחנו יכולים להשתמש בכל אחד מהכוחות שלנו בעצם, גם לחיוב וגם לשלילה. יש לנו את האפשרות לקחת כל דבר, להשתמש בו בצורה חיובית או בצורה שלילית. אנחנו יכולים להשתמש בכוחות האלה שהם יעזרו לאור הרוחני הפנימי שלנו, לבקוע ולזרוח ולהעיר, או אם אנחנו משווים את זה לעץ, לאפשר לזה, לשרף לעלות ולפרוח, שייתן פרי, שייתן משהו חיובי, או שאנחנו יכולים גם להרוס את הפוטנציאל הזה, הרוחני הזה, על ידי שימוש בכוח הזה בצורה לא בריאה, או בצורה לא מוסרית, או בצורה שהיא לא מיטיבה, לא איתנו ולא עם הסביבה. עוד כל דבר אפשר לקחת אותו או לכאן או לכאן. לפני זה אנחנו צריכים להבין שמצרים היא לא רק מקום נמוך מבחינה רוחנית, אלא מצרים היא גם מקום פנימי. עוד הפעם אמרנו, אנחנו לא יכולים לקרוא את התורה רק כספר היסטוריה, אנחנו צריכים לנסות להבין מה המסרים שהתורה, מה ההוראות שהתורה מנסה לתת לנו מתוך הסיפורים האלה, בתוך התורה עצמה. אז מצרים זה מקום פנימי, באיזה מובן? אותיות של מצרים זה מלשון מיצר, מלשון מקום צר, אוקיי? פרעו, אלה, אם אנחנו עושים סיכול אותיות של פרעו, זה עורף, זה המילה עורף. עכשיו דיברנו שיש לנו שלוש ספירות בראש ושבע ספירות בגוף. ומה מחבר בין הראש לגוף? הצוואר, שהוא מקום צר. ומי נמצא במקום הצר הזה? העורף, פרעו נמצא שם. זאת אומרת, כדי שדברים יעברו מהראש ללב, לגוף, או מהלב לראש, הם צריכים לעבור דרך מקום מאוד צר, מאוד לא נגיש, שמאוד קשה לעבור דרכו, ולא רק שמאוד קשה לעבור דרכו, בעורף שלו נמצא הדבר רע הזה שקוראים לו פרעו. זאת אומרת שמבחינה רוחנית, אם אנחנו רוצים לאפשר לדברים, לשרף הזה לזרום בתוכנו, לחיוניות הזאת לזרום בתוכנו, ולהניב פירות ולהצמיח דברים, אנחנו בעצם צריכים לעבוד מאוד קשה להעביר את זה דרך מצרים, דרך הצוואר, דרך המקום הצר הזה, דרך המיצר. הרבי מלובביץ' מסביר דבר מאוד מעניין לגבי השם של הפרשה. הוא אומר שהשם בו של שם הפרשה בעצם מנוגד לתוכן הפרשה. למה? כי המילה בו של שם הפרשה לקוחה מהפסוק בו אל פרעו. ובו אל פרעו בא לבטא בעצם את העוצמה של פרעו,
כי אנחנו באים למי שחזק, כן? לא הולכים למי שחזק יותר מאיתנו, כן? נושאים כבוד למישהו יותר חזק. אבל הפרשה עצמה מספרת את בדיוק את ההפך. הפרשה מספרת איך בני ישראל גברו או התגברו על פרעה ויצאו ממצרים. מצד אחד הפרשה מתחילה בו אל פרעה, זה החזק, זה הכוח, כן? נותנת כאילו את הכוח לפרעה, אבל מצד שני הסיפור הוא של איך התגברנו עליו ואיך הבסנו אותו. הרבי מלובביץ' בא ואומר, זה בעצם הוראה בשבילנו שהאדם צריך לא לחשוב שכדי להתקרב לקדוש ברוך הוא צריך להיות עוד יותר טוב ועוד יותר ועוד יותר טוב ועוד יותר טוב, אלא שמעבר לזה, כן, אתה צריך לשפר את עצמך, אבל אתה נדרש לבטל את הרע. אתה צריך ללכת עד פרעה כדי לבטל אותו. זה לא מספיק רק לעשות טוב, אתה צריך גם לבטל את הרע. בגלל זה צריכים ללכת אל פרעה, צריכים ללכת לשור של כל הרע ולבטל אותו כדי שאפשר יהיה להוציא את הטוב. הוא אומר, האמת היא שבנוסף לעשיית דברים טובים, האדם נדרש גם לבטל את הרע, ולא סתם רע, אלא את השורש של הרע, את התכונות הרעות הנטועות בו בחוזק ובקביעות, אלו שהכי קשה להשתחרר מהן. והוא אומר, החובה הזאת באה בציווי בו אל פרעה, אל הארמון שלו, היכן שהוא נמצא בכל התוקף שלו. כאן יש ציווי למשה לחפש אחרי הרוע של מצרים בשורש שלו, ואז להשפיל אותו עד היסוד ולבטל אותו, ורק אז תוכל להתרחש יציאת מצרים של בני ישראל. זאת אומרת, 10 המכות נדרשו כדי לבטל ולהכחיד את פרעה, את השורש, עד הסוף. זה טיפול שורש, להכחיד את הרע מהשורש שלו, כדי שאפשר יהיה לצאת מהמיצר הזה, מהמצרים האלה, ולהתחיל לעשות טוב עם כל מה שיש לעשות איתו טוב. ואומר הרבי מלובביץ', לכן הפרשה כולה קרויה על שם המשפט הזה, להזכיר לנו תמיד, כי היציאה ממצרים, גם הכללית וגם האישית, תלויה בשבירת שורש ותוקף הרע. זה נקודה מאוד חשובה. צריך בעצם לא לברוח מהקושי, אלא לגשת אליו, heads on, לטפל בו, לעשות טיפול שורש, לבטל אותו, ורק אז להמשיך בעשיית הטוב. לא לעשות מעקפים, אלא ללכת דוח ישר לתוך הקושי. הוא אומר, משמעות הדברים בחיי היום יום היא, שעל כל אחד למצוא את התאווה השלילית המרכזית שבוערת בליבו, את השורש של הרע האישי שלו, וללחום בתאווה הזאת בכל הכוח. לאחר שיצליח במשימה הזו, הוא יגלה ששאר המאבקים האישיים שלו הולכים ונעשים קלים יותר, והוא ינצח בהם, גם בהם, ללא כל מאמץ. ניתן למשל דוגמה. אוקיי, אני אתן דוגמה ממני. זה לא שורש כל הרע, אבל זה משהו, למשל. כשהתחלתי לעבוד, אחד הדברים שהיה לי מאוד קשה, זה הקטע של התשלום, שבסוף הפגישה, שצריכים לשלם לי בסוף. מאוד קשה היה לי עם זה. לבקש כסף, שיתנו לי כסף, לקחת את זה ביד, לא לקחת את זה ביד, היה לי הרבה אינוחות עם העניין הזה. אבל ברגע שמצאתי דרך עם עצמי להתגבר על העניין, ומצאתי דרך לעשות את זה בצורה שאני מרגישה איתה יותר בנוח, אז הדבר הולך ונעשה יותר ויותר קל, לא רק בעניין הזה של הכסף, אלא בכלל בעניין של לבקש דברים שאני צריכה, או לבקש דברים שמגיע לי. זאת אומרת, האי נוחות הזאת בלבקש דברים שמגיע לי, הלכה ונעשתה יותר קלה בזכות העבודה שעשיתי על הדבר הזה. שזה בעצם מה שהרבי כאן אומר. הוא אומר שברגע שבן אדם מצליח לעבוד על איזשהו דבר בשורש שלו, ודבר שיש לו קושי בשורש שלו, אז לא רק שהדבר הזה מצליח לו, לא רק שהמשימה הזו הצליחה, אלא שזה מהדהד על עוד תחומים בחיים של הבן אדם, שגם בהם זה הופך להיות יותר קל. שם גם המאבק הולך להיות יותר קל. זאת אומרת, בכל פעם שאנחנו מתגברים על איזשהו דבר, גם אם זה בעניין ספציפי שלא קשור, אותו דבר שהתגברנו עליו, אותו עניין גם מופיע במקומות אחרים בחיים שלנו, וגם שם יכול, זה יעזור לנו להתגבר על דברים אחרים.
זאת אומרת שאנחנו מבינים כאן מההוראה הזאת, שאנחנו מקבלים היום מהפרשה שלנו, שאנחנו צריכים לגייס את כל הכוחות שלנו, אלה שתמונים בתוך העשרת הספירות האלה, על מנת להילחם בשורש הרע שחבוי בתוכנו. איך? על ידי שימוש בכוחות האלה בצורה החיובית שלהם, לא בצורה השלילית שלהם. ולמה זה חשוב לעשות את זה בצורה חיובית ולא בשלילית? כי אנחנו כבר יודעים, רבנו בחיי כתב בספר חובת הלבבות, מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך. זאת אומרת, ברגע שמשקיעים מעט מאמץ, מעט אור, יכול להאיר או לגרש הרבה מאוד חושך. הרבי מלובביץ' אומר, החושך, מאיים ומפחיד ככל שיהיה, אינו אלא היעדר אור. זאת אומרת, לא צריכים להיבהל כל כך מהחושך. כל מה שזה החושך זה בסך הכל שמשהו, זה מקום שחסר בו אור. האור לא צריך להילחם בחושך כדי להתגבר עליו, כיוון שבכל מקום שיש אור, החושך נעלם בדרך של ממילא. בכל מקום שמביאים אליו אור, החושך פשוט נעלם. לא צריכים לדחוף אותו החוצה, את החושך. לא צריך להיאבק בו, לא צריך לגרש אותו. כן? פשוט מדליקים אור קטן והוא נעלם. אפילו מעט אור מגרש הרבה מן החושך. לא משנה עד כמה העולם חשוך, או נראה לנו חשוך, או המצב נראה לנו חשוך, או הסיטואציה נראית לנו חשוכה, או מה שזה לא יהיה שמתרחש בחיים שלנו כרגע נראה לנו חשוך, האור, אומר הרבי מלובביץ', נמצא במרחק מעשה אחד שלנו. כאילו, צעד אחד צריך לקחת בשביל לגרש את החושך הזה. צעד אחד אמיץ, כן? זה לא, זה צריך להיות צעד אמיץ. זה לא משהו קל, אבל זה אפשרי. אז בואו נעבור עכשיו מכה מכה, ונראה מה יש לכל אחת ללמד אותנו, ובעניין הזה נעזרתי מאוד במאמר של הרב יעקובסון, כמו שאמרתי לכם, כי הוא כבר עשה את העבודה, אז בשביל מה אני צריכה לעשות אותה עוד הפעם? ואנחנו ניקח מזה את הכוח להצמיח את עצמנו, ולאפשר לשרף שלנו לעלות בנו, את החיות, את המהות שלנו, לעלות בנו, לעזור לנו לצמוח ולהתפתח. אז בואו נתחיל במכת דם. דם הוא חיות, כן? אין חיים ללא דם, אבל דם במהות השלילית שלו, במהות המצרית שלו, בוא נקרא לו, הוא ביטחון עצמי הרסני. ככה זה, ככה הוא קורא לזה. אז דם היא המכה הראשונה שבה הנילוס, הנהר נילוס, הפך להיות דם. הנילוס זה היה הסמל של הביטחון הפיזי של מצרים. זה מה שמאפיין את מצרים. מהנילוס, הנילוס הרי גואה ומציף את כל הדלטה, הופך את האדמה לפוריה מאוד, וככה גדלים שם הגידולים. הם כמעט לא נעזרים במי גשם, הם לא זקוקים למי גשם. הכל מגיע מהמים של הנילוס. זאת אומרת, המצרים, גם מבחינה גיאוגרפית וגם מבחינה פסיכולוגית, זה מקום של ביטחון, כי הוא בונה אופי רוחני של בן אדם, הוא מטפח את הרגישות לאחרים, ההשקיה הזאת, כן, של הנהר את האחרים, והביטחון הזה, כן, שיש לי את המים ויש לי מה לתת ויש מה שיצמיח, מוליד איזושהי שתלטנות וניצול כלפי אנשים אחרים, כן, ותפיסת הביטחון הזאת של הבן אדם הופכת להיות מושחתת, כי לי יש לתת משהו שאין לאנשים אחרים, אז הביטחון שלו בעצמו הופך להיות מסולף. כי הנהר על אמת לא שלך בכלל. זה לא הנהר שלכם. הנהר הזה שייך לכדור הארץ. המים האלה לא שייכים לכם. אלה מים של כולם. זה במקרה נמצא אצלכם, אבל שברגע שהם לוקחים את המים האלה ומנחסים אותם לעצמנו, אומרים זה אני זאת שנותנת, זה אני זאת שמזינה, זה אני זאת שמאפשרת, אז זה נותן ביטחון עצמי מסולף לבן אדם, ולכן זה הרסני. כי זה לא ביטחון עצמי שמגיע ממקום אמיתי פנימי, אלא זה מסתמך על נכסים שבכלל לא שייכים לי. אני מנחסת לעצמי משהו שהוא בכלל לא שלי. אז הנילוס הזה היה, זה היה התגלמות של מקור הביטחון העצמי של מצרים, הביטחון הלאומי של מצרים. אז הם בעצם בגדו בנהר שלהם. למה?
כי בגלל המעשים שלהם, המים של הנילוס הפכו לדם. זאת אומרת, הם במעשים שלהם גרמו למים שלהם להיות דם. ודם בעצם, המים האלה שהפכו, מים שהם דבר בעצם רוחני, תורה נמשלת למים, מים טהורים, אז זה בעצם שיקף את המצב הרגשי המעוות של מצרים, של אומה שהופכת את הביטחון שהיה לה האמיתי לדם, למשהו, משתמשת בעמדת הכוח והעוצמה שלה להפוך, לטבוח ולשחוט אנשים חפים מפשע, ובעצם המצרים בעצם הפעולות שלהם מילאו את הארץ שלהם בדם. מכת הדם הייתה בעצם רק ביטוי של משהו שכבר נעשה, כי הרי פרעו שחט תינוקות יהודים כל יום כדי לרחוץ בדמם. במקום להתרחץ במים, הוא התרחץ בדם. אז השחיתות המוסרית הזאת בעצם, בזה שהייתה מכת דם, הפכה בעצם, עשתה את מה שהם כבר עושים לממשי. בעצם הראתה להם את הפרצוף האמיתי שלהם. המים של הנילוס שיקפו את מה שבאמת היה שם. מה שבאמת היה שם, זה שהם רחצו בדם של תינוקות. הם הרגו. הם הרגו ורצחו. מצרים הייתה ספוגה בדם. אז עכשיו הנה, עכשיו תראו את זה. הנה הדם הזה. זאת אומרת, הביטחון הזה, הוא היה מעוות, הוא היה מסולף, והוא נשען על דם של אנשים אחרים. הוא לא נשען על תכונות פנימיות, אלא על דם של אנשים אחרים. אז זה ביטחון עצמי מזויף. זה האופן השלילי שבו אנחנו יכולים להשתמש במכת הדם. מה האופן החיובי להשתמש במכת הדם? לזכור שהדם הוא הנפש. לזכור שדם, אנחנו כיהודים לא אוכלים דם בכלל. בכלל לא אוכלים דם. אנחנו, אסור לנו לאכול דם, כי הדם הוא הנפש. זאת אומרת, כשבן אדם מקפיד על הנהגה פיזית של להתרחק ממה שיכול להשחית אותו, אז זה שומר אותו נקי. זה שומר אותו מוסרי. זה שומר אותו נקי וטהור. כי בן אדם שלא אוכל את הדם ולא משתמש בדם, לא יהפוך להיות רצחני. ולהפך, זה מכת דם. המכה הבאה, דרך אגב, לא כל מה שאני אומרת לכם זה מהרב יעקובסון, כן? אני לוקחת חלק ממה שהוא אמר ומוסיפה על זה דברים ממני. מכת צפרדיה, הוא קורא לזה אינטימיות קרה. ולמה הוא קורא לזה ככה? הוא אומר, זה מכה השנייה. זה מכה שבה נחילים של צפרדיים שרצו בכל רחבי מצרים. ולמה זה מסמל את האינטימיות הקרה? וכאילו חוסר רגש שמאפיין את אדם שנמצא מבחינה פסיכולוגית במצרים, במקום הנמוך הזה. למה? הצפרדיים הם יצור אמפיבי. מה זה אומר? הם בעלי דם קר והם מתרבות באקלים קר. הנקבות לרוב מטילות את הביצים שלהם במים, ושם הביצים בוקעות והופכות להיות רושנים, וגם צפרדיים שחיות ביבשה מטילות את הביצים שלהם בחורים לחים, במקומות קרים ולחים. אז לכן הביצים האלה בעצם מוטלות ללא שום הגנה הורית, שום דבר לא מגן עליהם. כן, הצבא לעצבה מטילה ביצים, היא מכסה אותה בחול. כן, הצפרדה לא מכסה בכלום, מטילה ושלום על ישראל, מה שיצא יצא. אז הצפרדים, בגלל שזה ביצים שאין להם השגחה הורית, אז הצפרדים הפכו ליצורים שמשקפים בעיני הקבלה, כן, מצב רגשי של חוסר אכפתיות, מצב רגשי של ריחוק, מצב רגשי של קור, כאילו עשיתי ולא מעניין אותי. זאת אומרת, זה מצב שבעצם גוזל מהאדם את היכולת שלו לחוות אינטימיות רגשית אמיתית עם אדם אחר. בעל, אישה, ילד, ילדה, חבר, חברה, האישיות הצפרדאית הזאת, המצרית, זה בעצם מאפיין אדם ששואלים אותו מה גרוע יותר, אדם שלא יודע או אדם שלא אכפת לו, והוא עונה, אני לא יודע וגם לא אכפת לי, זה לא אכפת, לא מעניין אותי, זה קור, זה ריחוק, זה אינטימיות, אני כאילו שם אבל אני מרוחק רגשית. אז זה הקטע של הצפרדיה. אז זה הקטע השלילי של הצפרדיה. מה הקטע החיובי של הצפרדיה? מה אנחנו הולכים ללמה ההפך מהכוח הזה? יש כאן אינטימיות, אבל מכיוון זאת מכה צפרדיה, היא הופכת להיות קרה.
אז אנחנו צריכים לקחת את האינטימיות הזאת ולא לענות כמו הבן אדם הזה, מה יותר חשוב, אחד שלא יודע, אחד שלא אכפת לו. התשובה, אני לא יודע וגם לא אכפת לי. כאילו, נקות עמדה, כאילו שיהיה לך אכפת. עדיף שיהיה לך אכפת. המכה הבאה, מכת קינים. קינים מבטאות, כמו שקראנו קודם בטבלה של הספירות, קניעה. אבל קניעה בצורה לא בריאה. יש קניעה בריאה ויש קניעה בצורה לא בריאה. במכה הזאת האבק של מצרים הפך לקינים. זאת אומרת, אבק אנחנו יודעים מהמדבר, שהמדבר, התורה ניתנה במדבר, כי המדבר הוא מקום קנוע, צנוע, ונותן לכולם לדרוך עליו. אין לו בעיה עם זה שדורכים עליו, למדבר. מקום ענב, מקום שפל, מקום קנוע. זה במקום החיובי. אבל הקינים זו קניעה לא בריאה. אני כאילו, אני מסתתרת בתוך האדמה, כאילו אני קנועה, אבל אני לא. כי ברגע שדורכים עליי, ברגע שאני מגיעה ממגע עם הבן אדם, היא מתחילה לטפס והיא גומרת לו את החיים. אז התכונה של הקניעות, כמו כל שאר התכונות של הנפש שלנו, יכולה להיות יצרנית, חיובית, או הרסנית, שלילית. להישאר לנצח תלמיד צנוע של החיים, שתמיד לומד ותמיד יש לו ממי ללמוד ולומד מכל אדם, זה אחת מתכונות האופי הכי יפות של בני האדם, הכי נאצלות מבני האדם. היכולת לוותר על האגו לטובת איזושהי אמת שהיא גבוהה יותר מאיתנו. זה בסיס לצמיחה רוחנית. יש סיפור על איזה מישהו שבא לאיזה גורו ואמר לו, תלמד, נעם לו ונעם לו על כל התארים שיש לו ועל כל הזה שאמר לו, אמר לו, תלמד אותי את התורה שלכם, תלמד אותי whatever. אז הוא אמר לו, לפני שלמד אותך בוא אני מזוג לך תה, והוא שם לו את הכוס והתחיל למזוג לו את התה, והוא מוזג ומוזג ולא מפסיק, והתה נשפח, והפרופסור צועק לו, אבל הכוס מלאה. הוא אומר לו, בדיוק, הכוס שלך מלאה, אין לי מה ללמד אותך, אתה כל כך מלא, אין לי מה ללמד אותך. זאת אומרת, צריכה להיות איזושהי קנייה, איזושהי שפלות לבן אדם כדי להודות שהוא, יש לו ממי ללמוד, הוא לא מלא עד כדי כך שאין לו מה ללמוד מאף אחד. היכולת להודות על שגיאה, להודות ששגיתי, להודות שאני לא יודעת הכל, זה עניין של, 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 של קניעות, להודות שעשיתי טעות. אנחנו, כשאנחנו מתפללים, אנחנו אומרים, נפשי כאפר תהיה. אנחנו מבקשים להיות קנועים כדי שנוכל לקבל. כי מי שנמצא למעלה לא מקבל כלום. רק מי שנמצא למטה יכול לקבל. כי אצלנו, איפה שאנחנו חיים, הכל נופל מלמעלה למטה, לא ההפך. אז הענבים וצנועים קנועים מול המסתורין הגדול הזה של העולם שאנחנו חיים בו, זה ענבה וקניעות בריאות. הקניעה המצרית, השלילית, היא הרסנית. כי יש ענבה שהיא מוחצת ומדכה את הרוח של הבן אדם. היא מכה את חדוות החיים. זה מין סוג של קניעות שבו הבן אדם חושב על עצמו שהוא יצור חסר ערך. אין לו חשיבות. הוא כישלון. הוא לא שווה שום דבר. אני אבק, אני אפס. זה קניעה חסרת תועלת, זה קינים, זה לא יוצא מזה שום דבר, לא צומחים מזה, לא גדלים מזה, זה מוריד את המורל, זה משפיל את הבן אדם, זה הבן אדם משפיל את עצמו. זה סוג של קניעות שמוצצת אדם כמו קינה, שמוצצת את אדם ומפשיטה אותו ומקפחת אותו מהחיוניות האמיתית שיש בו. רבי אהרון מקרליין אמר, עצבות איננה חטא. אבל אף חטא לא יכול לעשות את מה שעושה העצבות. זאת אומרת, אין חטא בתורה שכתוב לא תהיה עצוב. אין דבר כזה. אבל בן אדם עצוב מגיע למקומות ששום חטא לא יכול להביא, כמעט להביא אותו לשם. בגלל זה הרבה פעמים, בגלל זה כל כך הרבה מדובר על שמחה ורק תהיה שמח, ועוד מעט נגיע גם לחודש אדר, ומי שנכנס אדר מרבים בשמחה. זאת אומרת, יש עניין לא להיכנס לעצבות, לדכדוך, לקניעות הזאת, לאני לא שווה כלום, לאני לא שווה כלום, אני כישלון, אני אבק, אני אפר, לא. זו קניעה הרסנית, זאת אלה קינים, לא את זה אנחנו רוצים. המכה הבאה היא מכת ערוב.
הרוב, הרב יעקובסון קורא לזה אמביציה פראית. הוא אומר, המכה הרביעית זה מכה שבה להקה של חיות טרף מתקיפה את מצרים. וזה סמל לאמביציה לא בריאה. למה? מכיוון שאמביציה זה אחת המתנות הגדולות ביותר שיש לנו. בלי אמביציה אנחנו לא נגיע לשום מקום. זה המנוע שמניע אותנו להצמיח את עצמנו, לגדול, להגיע למקומות שלא היינו קודם, להשפיע, לעשות, לבטא, להביא את עצמנו לידי ביטוי בעולם. אבל אם זה, אם אנחנו לא נעדן את התכונה הזאת שבעצמנו, אז האמביציה הזאת יכולה להפוך אותנו להיות חיות טרף. יכולה להפוך אותנו לכזאת שהמטרה מקדשת את האמצעים. האמביציה שלי ומה שאני רוצה להשיג, אני יכולה בדרך לדרוך על מי, כמו חיה טרף, לדרוס בדרך את כולם, כי יש לי אמביציה להגיע לאנשהו. זה מהרב יעקב. אני מסתכלת את זה בנוסף, שהאמביציה יכולה להביא אותנו להתערבבות, המכה הזאת, מכת הרוב הזאת, יכולה להביא אותנו להתערבבות או להתערבות לא נכונה. להתערבות לא נכונה או להתערבבות מזיקה, איך שאני רוצה להסתכל על זה. הרוב הזה, הערבוב הזה, יכול מצד אחד לגרום לנו להתערבב עם האנשים הלא נכונים, להגיע, להתערבב במקומות שההשפעה של האנשים האלה תהיה מזיקה לנו, או לילדים שלנו, כי אנחנו צריכים לראות עם מי הם מתערבבים, מכת הרוב, כן? עם מי הילדים מתערבבים. מצד שני, הרוב הזה, הערבוב הזה יכול להביא לנו גם למקום של התערבות מזיקה. זאת אומרת, להתערב בעניינים של אנשים אחרים, והרבה פעמים עם כוונות מאוד טובות, בעניינים של אנשים אחרים או בעניינים של אנשים שקרובים לנו, או בלי שהתבקשנו בכלל. אף אחד לא ביקש ממך להתערב, אל תתערבי. מה את מתערבת? יש התערבויות שמכולות להזיק, במיוחד אם הן לא מוזמנות. לפעמים ההתערבות הזאת, כשהיא לא מוזמנת, במיוחד עם ילדים, יכולה מאוד להזיק להם. למה? כי אם אנחנו מתערבים ועושים במקומם, בלי שהתבקשנו, זאת אומרת, אנחנו מתערבים ועושים במקומם או בשבילם, אנחנו בעצם מפשיטים מהם את היכולת להכיר את הכוחות של עצמם, כי אנחנו לא מאפשרים להם להתמודד בעצמם עם דברים. אז אנחנו לוקחים מהם משהו בשביל עצמנו. לנו יש את האמביציה להתערב, אנחנו רוצים לעזור, אנחנו רוצים להועיל, אבל בדרך שאנחנו מועילים אנחנו דורסים כמו חיית טרף את מי שבדרך שלנו. אנחנו משיגים בדיוק את ההפך, אז צריכים להיזהר מזה. המכה החמישית היא מכת דבר, והיא קשורה לחמלה, כמו שאמרנו, במובן הטוב שלה, אבל במובן הרע שלה, הרב יעקובסון קורא לזה חמלה ארמומית. מכה החמישית זה מכת דבר שמשמידה את כל הבקר של מצרים, וזה בעצם התגלמות פיזית של החמלה הארמומית הזאת, שכמו מגפה, שאנחנו יודעים בדיוק על מה אנחנו מדברים היום, כי אנחנו חיים את זה, היא מזיקה לבני אדם, אבל בשקט, בלי שרואים אותה, בלי להתבלט, בלי בכלל לדעת מאיפה היא מגיעה. זה מין דבר עלום כזה. משום מקום זה מגיע, לא רואים את זה ולא יודעים אפילו ממה להיזהר. זה פשוט שם. אז מה זה חמלה? הקבלה מלמדת אותנו שחמלה יש בה המון עוצמה, והיא מאריכה ימים אפילו יותר מאהבה. זאת אומרת, אהבה מתעלמת מהפגמים של בן אדם. ולכן כאשר הפגמים והחולשות כן באים לידי ביטוי, הם עשויים להחליש את האהבה. אנחנו מכירים את זה. הרבה פעמים אנחנו, במיוחד אנשים שחיים הרבה זמן עם בני זוג, מכירים את זה ויודעים את זה. אהבה גדולה, ולפעמים אנחנו, הפגמים, החולשות, הדברים שמפריעים לנו, פתאום מעלים ראש ואנחנו מתמקדים רק בהם, ובאותם רגעים או שעות או ימים או חודשים, האהבה קצת יורדת מדרגה, היא כבר לא כל כך שמה. אבל חמלה לעומת זאת, היא לוקחת בחשבון שלבן אדם יש פגמים, והיא לוקחת בחשבון שבן אדם שכרגע שיש לו פגמים או חולשות זקוק לעזרה. אי אפשר לתת עזרה אם אין חמלה לבן אדם, אם לא חומלים עליו. אז אפשר להשיט יד, אפשר לעזור בלי שום קשר לפגמים האלה שישנם. וזאת חמלה טובה, זאת חמלה קדושה.
זאת יכולת של הנשמה לחוות ולראות את הכאב, את הצרכים של בן אדם אחר חוץ מאשר של עצמה. אהבה לא תמיד עושה את זה, אבל חמלה כן. החמלה המצרית השלילית לעומת זאת היא הרמומית, היא פיקחית והיא מוליכת שולל. איך? היא חמלה מאוד מעודנת ומפתה, והיא משמשת על מנת לנצל את החולשות של האחרים. זאת אומרת, החמלה במובן החיובי שלה רואה את החולשה ואת הפגמים לצורך השתת יד של עוזרת ועזרה לבן אדם שממולי. החמלה השלילית רואה את הפגמים של האנשים אחרים, אבל משתמשת בהם על מנת לפגוע בהם. משתמשת בהם על מנת להאדיר את אותי, לא את האחר. זה לא החמלה כדי לעזור למישהו אחר, אלא אני מזהה את הפגמים, אני מזהה את החולשות, ואני נכנסת בדיוק שם, כדי להשיג את המטרות של עצמי. כאילו לא אני כאילו מתארת את זה. זאת אומרת, כשבן אדם משתמש בחמלה באופן הזה, הוא מזיק לבן אדם השקט. וזה אותו שקט, אותו שקט מזיק כמו של מגפה. אנחנו לא, אין סקאדים, אין טילים, אין אזעקות, אין חדרי ביטחון, אין חדר אטום, אין שום דבר. כלום. לא שומעים מלחמה. אבל זה שם. זה שם, זה מזיק לנו. זה תופס אותנו במקום הכי חלש. במקום שאנחנו נושמים, איפה שאנחנו מכניסים אוויר. איפה שאנחנו מכניסים חיים לגוף, שם זה תופס אותנו, במקום הכי חלש שלנו. חמלה יכולה, זה אני מוסיפה עכשיו, חמלה יכולה גם להיות הרסנית, מכיוון שהיא מחלישה את זה שאנחנו חומלים עליו. מה זאת אומרת? כשמרחמים על מישהו, זה חמלה עצמית, זה לא חמלה על האחר. אני אסביר את זה. אדם שרוצה להיות טוב, כן? יש לו צורך להיות טוב, יש לו צורך שיראו אותו כבן אדם טוב, אז הוא חס על הבן אדם השני, או הוא חס על הילד שלו, ונותן לו מה שהוא רוצה, כדי שהילד יאהב אותו ויחשוב שהוא טוב, הכי טוב בעולם, אבל החמלה הזאת זה חמלה שהופכת את הילד לנכה. ילד שנותנים לו את הכל ולא שמים לו גבולות, הוא ילד שגודל רע, זה עשב בר, הוא לא גודל עם יכולות ותכונות וכוחות שיעזרו להתמודד בחיים עם החיים עצמם. בחיים לא מקבלים מה שרוצים. אז פה אני כאילו הורה מרחם על הילד, כי הוא רוצה שיהיה לו טוב, ואני מרחם עליו שלא יהיה לו קשה, אבל אתה לא באמת מרחם על הילד, אתה מרחם על עצמך. אתה רוצה להיראות טוב בעיני הילד, אז אתה עושה דברים כאילו מתוך רחמים, אבל הרחמים הם לא על הילד, כי לילד זה מזיק. אוקיי? מכה שישית, מכת שכין. הרבי יעקובסון קורא לזה דחייה ברוטלית. המכה השישית זה מכה שבה הגחלים לוחשות מכבשן לוהט ושלחו לאדמה, והפכו, הם הפכו למורסות, לפצעים על האור של בני העם המצרי. וזאת הייתה המכה שסימלה בעצם דחייה. זה דוחה. כן, לראות בן אדם שמסתובב עם פצעים מוגלתיים על כל הגוף, כן, זה דוחה, אבל זה דחייה שבאה ממקום מאוד אכזרי. בקבלה האש מגלמת את הרגע של הדחייה, זאת אומרת, זה היכולת של הנשמה לסרב, כאילו, לסרב לדבר עם בני אדם, לא לדחות בני אדם אחרים. אז כמו האש, מעשה או מילה של דחייה עשויה לחרוך ולשרוף מישהו אחר, אשכרה ממש, להכאיב לו מאוד. החיבור הנוסף שבין האש לדחייה נמצא במהות של האש, שהאש שולחת את הלהבות שלה למעלה. זאת אומרת, התנועה שלה היא להתרחק מהאדמה. אז גם הדחייה, כשאנחנו דוחים מישהו, זה כאילו אנחנו נכנסים לתוך המרחב האישי שלו ומרחיקים אותם, את האנשים האלה, ממה שקורה אצל שאר אנשים. כאילו צאו החוצה, דדחו. כמו שהיו מוצאים את מי שהיה חוטף את הצרת, דוחים אותו ומוציאים אותו מחוץ למחנה, מרחיקים אותו החוצה. אז הדחייה היא גם
חורכת ושורפת, וגם מרחיקה את הבן אדם החוצה. אבל נשמה בריאה במקום הטוב שלה, היא צריכה לדעת איך לדחות. כמו שאנחנו יודעים לחבק, אנחנו גם צריכים לדעת לדחות. כי אנחנו לא יכולים כל הזמן לאפשר לכל מי שרוצה להתקרב, להתקרב. אנחנו צריכים לדעת גם לסרב, אנחנו צריכים לדעת גם לדחות. צריכים לדעת לנתק מערכות יחסים לא בריאות. צריך לדעת להגיד לא לילד כדי לא לפנק אותו. להגיד לא להצעה עסקית שהיא לא מוסרית. אז זה אש בריאה. אבל זאת אש שהורסת את השלילי, דוחה את השלילי כדי להגיע למקום חיובי. אבל כאשר הדחייה הזאת היא הופכת להיות שנאה, כאילו לדחות ממקום רע, אז זה הופך להיות מריר, זה הופך להיות אכזרי, אז הגחלים האלה של של האש הופכים להיות לכוח הרסני ושורף וחורך וכמו מורסה מגעילה כזאת. זה מזהם את החיים, זה מזהם את הנשמה, זה מזהם את הסביבה גם של האנשים שמסביבנו. המכה הבאה, מכת ברד. בטבלה שקראנו, ברד היה אהבה. אבל במכות זה אהבה קפואה. למה? כי המכה השביעית הזאת שירדה על מצרים, זה היה ברד כבד מאוד שהרס את כל היבולים. וזה סמל לאהבה אנוכית. למה זה אהבה אנוכית? כי אם האש מסמלת דחייה, אז המים, שהרי יורדים בטבעיות, אמרנו, מים יורדים ממקום גבוה למקום נמוך, הם מגלמים, המים במהות שלהם, איכות של נדיבות, של טוב לב, של נתינה. זה זרימה של אהבה, זה זרימה של השקיה, זרימה של הזנה, שמזינה את הנשמה, מזינה את בחיוניות, מים זורמים, מים מרעננים, כן, מחיים את הנפש. אבל האהבה המצרית, במהות השלילית שלה, זה אהבה קפואה, זה ברד. זה אותם מים שהיו מחיי נפש, הפכו להיות קפואים, הפכו להיות קרח. אהבה כזאת, שאהבה שמצטמצמת, הרי קרח מה הוא עושה כשהוא הופך למים שהופכים לקרח, הם מצטמצמים, כן? זאת אומרת, אז זה פתאום הופך להיות אנוכי, וזה פתאום הופך להיות השיקול של אני בעצמי. אני עסוק בעצמי. זה המים האלה, הם לא זורמים יותר, הם קפואים, הם בתוך עצמם. אז הזרימה של אהבה כמו גשם, זה זרימה שמחיה ומשקה. אבל כשזה הופך לקרח, אותם מים שהופכים לקרח, כן, נכנסים לתוך עצמם והופכים להיות אנוכיים, הם מזיקים, הם שוברים, הם הורסים. במקום להזין את מה שמזין, הם הורסים. הרבה זאת אינטליגנציה, אבל במובן השלילי שלה זאת אינטליגנציה מסולפת או אינטליגנציה מעוותת. הרבה שפלש למצרים אחרי מכת הברד חיסל את כל מה שהברד השאיר אחריו. הברד שבר את הכל, אבל עכשיו הרבה גם אכל את הכל. זאת אומרת, גם לא נשאר כלום. הרבה חיסל את הכל. אז זה תוצאות הרסניות של שכל, אבל מופשחת. שכל מעוות. היכולת לבחון, היכולת לשאול, היכולת לחקור, זה אחד הדברים שהכי מקדם את המין האנושי, מאז ומעולם. אנחנו מנסים לבחון, אנחנו שואלים שאלות, אנחנו מתעניינים בדברים שמסביבנו, רוצים לדעת איך הם עובדים ומנסים כל הזמן לשפר ולהשתפר. זה יכולת מדהימה שיש לנו, מה שאנחנו עושים בעולם הזה. אז היכולת הזאת מאפשרת לנו לחקור את העולם, לשפר את החיים שלנו, לגלות את הייעוד שלנו, להבין את המוסריות, להבין את מוסר המשפחתי, את הייעוד המשפחתי. אבל אותו כוח עצמו, אותה הבנה, אותו שכל עצמו, יכול לשמש כלי שהוא מצדיק צידוק רציונלי, שכלי, למעשים רעים מאוד, או לסגנון חיים הרסני מאוד, או להרגלים הרסניים מאוד.
אותו שכל, כמו הלהקת הרבה שזללה את כל הצמחים במצרים והשאירה מאחוריה אדמה ערומה לגמרי, כך השכל המושחת, השכל המעוות, הוא מסוגל לעקור מהשורש את כל המבנים המוסריים שטבועים בנו, את כל קווי היסוד שיש לנו בתוך הראש, ולהשאיר מאחורה חלקה שוממת שנעדרת בעצם ערכים מוסריים או עקרונות מוחלטים, כל הדברים ששומרים עלינו כעל חברה מוסרית ומתפקדת. אז זו טרגדיה של עודף שכל או של שימוש בשכל במקום למטרות בונות, למטרות שהורסות. כן, אתה נעשה כל כך פתוח לרעיונות שהכל כבר נשפח החוצה, כבר אין שום דבר שמחזיק את הכל בפנים, זה כבר נעשה שלילי, זה נעשה. אנחנו יודעים הרי שאנשים מצדיקים דברים נוראים רק כדי להמשיך ולהיראות לעצמם בעיניהם טובים. הם רוצים שיראו את עצמם כאנשים טובים. אנחנו יודעים שאנשים שמתוודים על פשעים נוראים שהם עושים, כשהם נשברים ומתוודים ומודים על הפשע שלהם, הם בוכים ומבקשים רחמים ומבקשים הבנה. הם אומרים, לא הייתה לי ברירה, הייתי חייב לעשות את זה. אפילו על המעשים הכי נוראים בעולם, יושב בן אדם והמוח המעוות שלו אומר, והוא מאמין לעצמו גם, שלא הייתה לי ברירה, הייתי חייב לעשות את זה. זאת אומרת, זה המוח האנושי, הבוגר, שמתנהג כמו ילד בארגז חול. שסחבו לו תדלי, אז הוא לוקח את הכף ונותן בום על הראש של השני. למה? כי לא הייתה לו ברירה. לקחו לה. לא הייתה לו ברירה. אבל זה אינפנטילי לבוא ולהגיד דבר כזה, כי אין בן אדם שאין לו ברירה. אלא שהברירה לא מוצאת חן בעיניו. הברירה אחת, כאילו האופציה השנייה, לא מוצאת חן בעיניו. אז הוא אומר, לא הייתה לי ברירה. הייתי חייב, לא הייתה לי ברירה, הייתי מוכרח. אז אנחנו מצפים לקצת יותר מאנשים בוגרים, שישתמשו בשכל שלהם בצורה בונה, ולא בצורה מעוותת. הגענו למכת חושך. שכל. אבל יש שכל שהוא נעול, גן נעול. המכה התשיעית הייתה חשיכה מוחלטת על מצרים, אבל חשיכה שאנחנו אפילו לא מבינים את המהות של החשיכה הזאת, כי מעולם לא היינו בחשיכה כזאת. זה כזאת חשיכה שאפילו את היד שלך את לא יכולה לראות, אם את מושיטה אותה קדימה. חושך אפלה, חושך כבד מאוד. במובן המצרי השלילי של זה, זה בעצם משקף את החוסר יכולת של הנשמה, כשהיא מוגבלת, להגשים את מלוא יכולת התפיסה שלה. זאת אומרת, בעין הגשמית אנחנו אולי יכולים לראות דברים, אבל מבחינה רוחנית או מנטלית או פסיכולוגית, זה לא קיים בשבילנו, אנחנו לא רואים את זה. זאת אומרת, המוח, השכל לא מאפשר לי לראות את הדבר. כמו למשל, התנגדות של השכל לרעיונות חדשים או מקוריים או לדברים לא מוכרים או לשינויים, החוסר גמישות שכלית, אולי בוא נגדיר את זה ככה, חוסר גמישות שכלית. השכל מוגבל, השכל יכול לתפוס את המוגבלות שלו, אבל הוא מעכב את הפעילות של האגו השכלי שלנו, כן? במקום להיפתח לאור שמגיע מלמעלה, כן? לאמת נגיד שלא הייתה נגישה קודם, לאיזושהי אמת שלא הייתה נגישה קודם, סוגרים ואותמים את זה ואומרים, לא, אני לא רואה, לא רוצה לראות. בעיניים אפשר לראות, אבל המוח מסרב לראות את מה שאנחנו, את מה שהוא מסרב לראות. כי זה מערער את כל התפיסה הקודמת שהייתה. אז אומרים לא רואים, לא מבינים, לא רואים. אם כמו האדם עם הפרופסור עם המים של מקודם, הוא יהיר וגאוותן ומלא בעצמו, אז הוא מונע מהשכל שלו את היכולות האלה לראות דברים, להיות מואר מבחינת הערה עם דברים חדשים, כי הוא מלא, אין לו מקום. אז הוא בעצם מכריח את עצמו להישאר בחשיכה המוגבלת של עצמו, הוא לא יכול לראות מעבר לזה, כי אין לו יותר מקום. אז הוא נעול. אנחנו צריכים להבין שראייה זה לא דבר בהכרח פיזי.
יש אנשים עיוורים שהעיניים שלהם רואות. זה לא שהם לא רואים בעיניים, אבל הם מבחינה רגשית לא מסוגלים לראות, אז הם לא רואים את מה שנמצא ממש מולם. זה חושך. זה שכל נעול. זה חוסר יכולת לראות את מה שמונח לפניי, בגלל שרגשית אני לא מסוגל. שכלית אני לא מסוגל. לא מסוגל להכיל את זה. לא מסוגל לעכל את זה. לא מסוגל להבין את זה. אז זה חושך. זה בן אדם שנמצא בחושך. לא סתם אומרים על אנשים שהם מאוד נוקשים בדעות להם שהם חשוכים. בן אדם חשוך. למה אתה חשוך? כי הוא בחושך. כי הוא מסרב לראות את מה שיש עוד דברים מעבר לזה. והגענו למכה האחרונה, מכת בכורות, שזה מוות. מוות, מות הזהות. במהלך המכה הזאת מתו כל בכורי מצרים, זאת הייתה כמובן המכה הקשה מכולן, והיא בעצם שיקפה את זה שההתעללות המצרית בנשמה לא השפיעה רק על היכולות המודעות, אלא גם עיוותה והרסה את הכוחות הלא מודעים. מה זה אומר? הוא מסביר שבתורת הקבלה האדם שנולד בכור במשפחה מסמל את כל האינסטינקטים ואת המניעים הראשוניים של הנשמה, של האבא ושל האמא. זאת אומרת, זה החיבור הזה הראשוני של הנשמות, של דבר חדש. זאת אומרת, זה שוכן מתחת לעצמיות המודעת של ההורים, הבכור הזה. זה הדבר הראשון, ראשית כוחי, ראשית עוני, הבכור. וזה מקום, מכיוון שזה שוכן במקום מאוד עמוק, קשה מאוד לפגוע בממד הזה של האישיות. הוא נסתר, הוא לא נגיש, הוא נמצא במוח. אבל סגנון חיים של התמכרות, של שחיתות, בסופו של דבר יביא למוות הזה של הבן הבכור, כמו שקרה במצרים. או בעצם, אם אנחנו מסתכלים על זה מבחינה רוחנית, ליסוד של העל מודע, של המעל המודע של הנשמה של הבן אדם. זה הבכור הזה שנמצא שם. זאת אומרת, המוות של הבכור היה מוות גשמי. אבל אנחנו מסתכלים על זה מבחינה רוחנית, בעצם היה מוות כאן של משהו הרבה יותר עמוק, של העצמיות, של עצם הנשמה של, עצם הנשמה של המצרים. עצם הנפש שלהם הייתה שם. מוות לעצמיות של הנפש, למהות, לתמצית הזאת של הנפש שלהם. זאת אומרת, זה בעצם היה מבחינת הקדוש ברוך הוא הכדור האחרון ששם, שבעצם קץ למעגל הסתני הזה של ההתעללות וההתמכרות של המצרים לכוח של עצמם ולהתעללות בבני ישראל. העם היהודי משוחרר, אנחנו עוד בדרך לקבל את התורה, לקבל את עשרת הדיברות, ואנחנו עוד הפעם עם עשר, התחלנו עם עשר ונסיים עם עשר, עשרה ניסיונות של אברהם, עשרה מאמרות נברא האדם, עשר מכות מצרים, עשר ניסים על ים סוף, עשרה ניסיונות במדבר ועשר הדיברות שבעצם מתמצתות את התורה. ובדיוק כמו שהמכות משקפות את הסילוף של עשרת כישורי הנשמה, עשרת הספירות האלה, עשרת הכוחות האלה של הנשמה, עשרת הדיברות מייצגות את הכלים לריפוי. לריפוי של הכוחות האלה, כן? מול כל מכה יש דיבר אחר שמרפא את אותו מקום שהמכה יקטה בו. ואז אנחנו מגיעים לאיזושהי הרמוניה, יש לנו את היכולת, את הכלים להגיע להרמוניה של זה, המהות של הרוחנית של כל בן אדם ובן אדם. אז אנחנו רואים ממה שאנחנו עוברים כאן בפרשה הזאת, שאומנם אנחנו בשבט, אבל כלום עוד לא פורח, עוד אין פריחות, ולא רק שאין פריחות, אנחנו מתחילים כאן עם מכות, אנחנו מתחילים את החודש במכות. אבל המכות האלה, צריכים לזכור שיש להם פן שלילי, אבל יש בהם גם פן חיובי, תלוי מה עושים איתם. באופן שזה בא לידי ביטוי על מצרים, במצרים, היה באופן שהקדוש ברוך הוא הראה את חוזק ידו, בזה שהוא שולט בכל כוחות הטבע, מהמים עד החיים, כאילו, או להפך, כאילו, זה נגמר במכת בכורות, אבל מהמים והאדמה, דרך היבולים, החיות, בני האדם, האוויר, הגשם, הרוח, האש ומוות, כאילו, חיים ומוות, כל הכוחות כולם. הרב רונן חזיזה כותב,
עשר המכות לא היו רק בכדי להכריח את פרעה לשחרר את ישראל ממצרים. המכות היו גם בשביל בני ישראל, שהיו כל כך שקועים בתיד ובלבנים, בלבנים ובתומעה של מצרים, שהם כבר שכחו את כוחו של הבורא. ועל ידי כך שיראו את שליטתו המוחלטת במים, מקדם, באפר, שזה קינים, בבעלי החיים, דבר, בשמיים, בברד, בשמש, חושך, ובנשמות בני האדם, מכת בחורות, על ידי כך תתחזק ותתעצם האמונה שלהם, והם יצאו מתוך מצרים עם אמונה גדולה, עם המון כוח. אמונה גדולה, אמונה זה כוח. אמונה, הרב וולבה אומר, היא צריכה להיות חושית, היא צריכה להיות משהו שרואים בעיניים, היא צריכה להיות מוחשית. הוא אומר, הכלל ישראל כולו ראה את כל מה שנעשה במצרים, את כל הניסים. האמונה היא ידיעה, כי כתוב, וידעתם כי אני השם. ידעתם כי ראיתם, ראיתם שאני השם, וזה היסוד של האמונה. גם היום, הרב רונן חזיזה ממשיך, כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אין שום בעיה לבורא עולם להושיע אותנו תכף ומיד, אלא שיש מטרה בכל שלב מתהליך הגאולה. התהליך ארוך של הגאולה, המטרה שלו לחזק אותנו באמונה, כדי שנהיה מוכנים רוחנית בבוא העת לגאולה האמיתית. יש סיפור, אני חושבת שכבר סיפרתי לכם אותו, אבל אני אספר אותו עוד הפעם, על אדם עשיר שנפלה עליו רוח נדיבות. הוא עלה על גג הבניין הכי גבוה שלו בניו יורק, עם מזוודה מלאה דולרים, והתחיל לזרוק את השטרות באוויר. למטה ניתה מאומה גדולה, וכולם עצו ורצו והתכופפו כולם לאסוף כמה שיותר דולרים. האיש חיכה שיודו לו, שיגידו תודה שאתה זורק לנו כסף, אבל אף אחד לא הרים מבט, כולם היו עסוקים בלאסוף את הכסף מהרצפה. הוא מאוד, נהיה מאוד מתוסכל, הוא התחיל להריב אבנים קטנות שהיו על הגג, והתחיל לזרוק אותם למטה, את האבנים. ברגע שהאבנים פגעו באנשים, כולם הרימו את הראש לראות מי זורק עלינו אבנים. זה עוד פעם, משל להבין שכשזורקים עלינו אבנים, כשקשה לנו, כשיש מכות, אנחנו מסתכלים איפה המכות באות, את מי צריך להאשים פה. אבל כשזורקים עלינו דולרים, אנחנו בכלל לא תורכים לבדוק מאיפה זה מגיע. מתכופפים ומוספים כמה שיותר, מרימים את כל הטובה, את כל הטוב הזה, ומחזיקים אותו אצלנו. אז המכות בעצם הן באות להזכיר לנו את הקיום של הקדוש ברוך הוא. מי שאליו אנחנו יכולים להרים את הראש ולזכור שיש מי שמנהל את העולם, ושאליו אנחנו יכולים לפנות לעזרה ולהכוונה, והוא השאיר לנו את התורה, שממנה אנחנו מקבלים את כל ההכוונה, ואת כל ההוראות, ואת כל הידיעות של מי אנחנו ומה אנחנו, ואיך אנחנו יכולים לעשות, כדי שהחיים שלנו יהיו חיים מלאי משמעות ואושר, באלף, כן? לראות את ההשגחה הפרטית, לראות את ה... אני אתן לכם דוגמה, הנה, להשגחה. קיבלתי היום סרטון בוואטסאפ של ראש הממשלה ביבי. ביבי נהיה מאוד פרסומאי, הוא נהיה, הוא עושה סרטונים כל הזמן עם עצמו. אז הוא עושה איזשהו סרטון להראות, תרצו רק כך, אני אשים את זה בקבוצה, שיש לו במשרד כאלה קופסאות... שקופות שהוא שם בפני דברים, ויש שם קופסה אחת עם ראש טיל, עם ראש חץ רומאי מהחפירות הארכיאולוגיות, והחץ הישראלי, לא זוכרת איך קוראים לו לחץ הישראלי, חץ אני חושבת קוראים לו, שהוא כאילו החץ הכי טוב בעולם, וליד זה יש עוד קופסה, אותו דבר כזאת, קופסה שקופה כזאת, עם המזרק הראשון של החיסון של הקורונה בישראל שהוא קיבל. הוא גאה בזה מאוד, שהוא היה הראשון שלקח את החיסון בארץ, ושישראל תהיה הראשונה שתהיה נקייה מקורונה, בגלל שהיא דואגת לכל האזרחים שלה. ושלחתי את הסרטונים, את הסרטון הזה לכולם, שלחתי את זה גם לאבא שלי. ואבא שלי מיד מחזיר לי תשובה, איזה קטע, בדיוק עכשיו אני חוזר מלקבל את החיסון שלי. אז... יהיו כאלה שגידו צירוף מקרים, בעיניי זאת הייתה השגחה פרטית. אני לא כל שרטון שאני מקבלת שולחת לאבא שלי. אני בדרך כלל פעם בשבוע מדברת איתו בשל, כאילו להגיד שבת שלום וזהו.
והיום אמרתי, וואלה, זה, אני אשלח לו את זה גם כן, נחמם לו את הלב. והנה, הוא בדיוק חזר, והוא נורא שמח שהוא ראה את זה. הוא הרגיש לא לבד, וקשר עם מדינת ישראל, ועשה לו מאוד טוב. אז יופי. אז 10 המכות, 10 הכוחות, 10 הספירות, ניתנו לנו, יש לנו אותם, להשתמש בהם בצורה חיובית, כדי לצמוח, כדי לגדול. חודש שבט זה אותם אותיות של שבט, אז התפקיד שלנו בעניין הזה, לעבוד קודם כל על עצמנו, לצמוח בעצמנו, ליישם את הדברים האלה עלינו, כדי שנוכל להעביר אותם הלאה. אלה לא דברים שאפשר ליישם אותם על אחרים. אבל כשכל אחד צומח, כשיש יער, לא יודעת אם אתם יודעים, אבל יערות הם מתחת לאדמה מאוד קשורים אחד לשני, העצים. יש רשת שלמה של פטריות, לא כל כך רואים את זה, זה כמו חוטים כאלה, שמחברים בין כל העצים, כאילו איזה מוח כזה של כל היער. זאת אומרת שבריאות של כל עץ משפיעה על הבריאות של שאר העצים. מצאו אפילו שכשיש איזה עץ שהוא קצת חולה, אז אחד העצים שולח איזושהי הוראה ונשלחים יותר חומרי הזנה לכיוון העץ החולה. זאת אומרת, הקהילה של היער דואגת לכל העצים שלה. אבל כל עץ צריך קודם כל לדאוג לעצמו, כדי שהוא יוכל לדאוג לעץ אחר. זה כמו במטוס. קודם כל לשים מסכת חמצן עלייך, ורק אחר כך על זה שיושב לידך. אז היום השיעור שלנו היה, אמנם אנחנו, הכותרת שלי תמיד היא יהדות והורות, וכאן העניין של כאילו חינוך ילדים וזוגיות, אבל בעניין הזה זה קודם כל לעבוד על עצמנו. הצמיחה מתחילה מבפנים, השרף עולה באילונות, אז הצמיחה מתחילה מתוך תוכנו, ורק אז היא תוכל לפרוח ולצאת החוצה. החודש שבט זה גם אותיות שבט, אז לשבט אנחנו נוכל לדאוג רק אם קודם כל נדאג לעצמנו, לגייס את הכוחות האלה לצמיחה חיובית, לראייה חיובית, להשתמש בשרף הזה שעולה בתוכנו לגדילה אישית, ללמוד בעצמנו קודם כל איך להשתמש בכוחות שלנו בצורה חיובית, ועל ידי זה שאנחנו נלמד נוכל לעזור לאנשים שמסביבנו, לא רק בממש אלא אפילו רק בעצם שאנחנו מסתכלים עלינו ורואים איך אנחנו מתנהגים, בזה שאנחנו משמשות דוגמה, בוא נגיד ככה. אז היום השיר שבחרתי עוסק בעץ, כי אנחנו בט"ו בשבט, אבל לא סתם בעץ, אלא בעץ של כוכבים. ולמרות שזה נשמע שיר כזה פשוט וילדותי, של עץ על כוכבים, השיר הזה בעצם מתעסק ברעיונות מאוד עמוקים של קניין רוחני וגשמי. זה עוסק בערכים של הדור המבוגר לעומת הדור הצעיר, זה עוסק במה חשוב לדור המבוגר ומה מעריך הדור הצעיר שמתעסק יותר בחומריות ופחות ברוחניות. והשם של השיר עצמו, עץ הכוכבים, זה אוקסימורון, בגלל שעץ זה אובייקט שנטוע בקרקע וקרוב לקרקע, והכוכבים ממוקמים בדיוק בהפוך, בחלל ורחוקים מאוד. אז הכוכבים בעצם מסמלים רעיונות נשגבים, רעיונות רוחניים, דברים שברומו של עולם, דברים שבשמיים, דברים שלא תלויים בזמן, כי הם נמצאים מאוד למעלה. כוכבים זה משהו שמאיר, כן, נותן לנו גם אור. הכוונה שלהם להאיר ולהעשיר את הנפש שלנו, להאיר את הדרך שלנו כשחשוך. והם נמצאים על עץ, על משהו מאוד גשמי. ואמרנו כבר מקודם, כי האדם עץ השדה, וגם אנחנו צריכים להתייחס אל עצמנו ככה, אנחנו נטועים בקרקע, אבל הראש בשמיים. אנחנו צריכים להבין שאנחנו צריכים לשאוב כוחות גם מהקרקע, אבל לא לשכוח שאנחנו גם נמצאים בשמיים. אז אני אקריא את המילים, למרות שהשיר מאוד ברור. במקור השיר הזה היה ביידיש, דרך אגב, והוא תורגם על ידי יורם תארלב. לחינה את השיר הזה נורית הירש, אני בחרתי בביצוע המקורי של חווה אלברשטיין, כי אין כמוה. אז אני אקריא לכם את המילים. לסבי ישנה חצר ועץ אחד נפלא בה,
אין כמוהו בעולם, כך אומר לי סבא. לא פירות עליו צומחים, כי הרי ממילא הפירות סופם להירכב, מי צריך את אלה. זהו עץ של כוכבים מאירי עיניים, שם הם צומחים וגדלים כמו על השמיים. כשמראים לו תפוחים, כל תפוח דוב הוא. הוא מראה את כוכביו ואומר, מה טוב הוא. הוא אוסף את כוכביו ויורד העירה, ביריד למכור אותם 10 בלירה. בואו, בואו אנשים, זו שעת הכושר, כוכבים תקנו בזול ותזכו באושר. וקהל גדול סביבו צוחק ומתבדח, סבא, למה לא תמכור גם חצי הריח? וכולם קונים, חוטפים, גזר, צנון ואורז, אבל חופן כוכבים? לא, תודה, אין צורך. מסתכל בהם הסב ונפשו נרגשת, עיניהם ודאי עברות ואוזנם חירשת. הבית השבו עם סלו בלא טיפה של עצב, האוצר נשאר אצלו ואצלם הכסף. לסבי ישנה חצר ועץ אחד מופלא בה, אין כמוהו בעולם, כך אומר לי סבא. אנחנו נקדיש את השיעור בשם כל ישראל לזכות המצפים לזרע בר קיימא, חיים בן פייגה ציוויה ואסתר לאה בצילה, משה מרסל בן דבורה ומוריה חיה בציגלית זהבה, גל יצחק בן סמדר וניקון מרים בצרה, ולזכות המצפים לזיווג הגון בר קיימא משורש נשמתם, אדס בת אגר, חיה אליזה בת מזלית, ישראל בן חיה, רבקה בת חיה, דנדן דוד בן סמדר, בר אליעזר בן סמדר, ולהבדיל, להחלמה מהירה, רפואה שלמה, בריאות טובה, גוף ונפש של אמיליה בת אסתר, ורד בתקווה, בריש בן סורל, רסקה בת גיטל, שאלה שולה בת זינת, חנה בת שוליקה ופזית בת נעמי, בתור שאר חולי עם ישראל. אנחנו נעבור לשמוע את השיר, שיר סקרין, אני צריכה לשים שתשמעו. אוקיי, נגביר את זה הרבה, מקסימום, אוקיי. נו, מה הולך? רגע, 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 זה אמור להיות מההתחלה. חבר'ה, הסתבכתי, רגע. הסתבכתי. כן, אוקיי. לסבי ישנה חצר, ועץ אחד מופלא בה, אין כמוהו בעולם.